יש לך את הכוח לאהוב. סך הכל מחלת האפילפסיה, מעבר לאותה מחלה שצריכה להיות מטופלת בתרופות וצריך לשלוט בפרקוסים עצמם, מלווה בסטיגמה מאוד משמעותית של הילדים שלפעמים נתפסים כילדים שהם חריגים, והמטרה שלנו להראות שהילדים האלה הם לא חריגים, ילדים ככל הילדים, ילדים בריאים, שמלבד ההתקפים עצמם יכולים לעשות כל דבר, לעשות כל פעילות, בדומה לכל ילד אחר. מעבר לעובדה שיש סטיגמה משמעותית של חולי אפילפסיה, הילדים עצמם, חולי אפילפסיה, מתביישים לספר על המחלה שלהם. למעשה בכל בית ספר אנחנו יודעים שיש ילדים שהם חולי אפילפסיה ושלא מדברים על המחלה עצמה. ברצוני לומר לכם קהל יקר, אנחנו אותו דבר, אני בדיוק כמו שאמרה ילדים, אני לא שונה מכם. אמנם, יש לי רק בעיה קטנה שגלי המוח שלי לא מתפקדים כראוי לפעמים, אך זה לא משנה אותי כלל. יום המודעות הבינלאומי לאפילפסיה, ההכרה של האחר הוא אני, השונות, אנחנו מכבדים ושמחים בתוך מערכת החינוך להציג עובדות, ידע שווה כוח. סיה אימן התגייסה כאן בהתנדבות לבוא, לשיר ולספר על עצמה, ואני חושבת שהמערכת החינוך סופגת ונותנת להעביר את המסר לילדים שהם שווה בין שווים. גאה להיות כאן בבית ספר ישראליה ביום למודעות של האפילפסיה הבינלאומי. את האפילפסיה שלי היה לי בני, גילינו בגיל 4, אחרי יום הולדת שלו, פשוט ניתוק מהסביבה, לא הבנו אז לתוך מה נכנסים. עם השנים אנחנו יודעים שעם אפילפסיה לא רק אפשר לחיות, אלא אפשר לעשות הכל ולנצח, פשוט להיות מודעים לכך שלא תמיד יודעים מתי זה קורה, זה איזשהו סוג של ניתוק שיכול פתאום לקרות לילד שלנו, וכהורים להיות מאוד מאוד רגישים לזה, לא לוותר אותו החוצה, לא לתת לו תחושה של שונה, פשוט להיות אחד מתוך כולם. היום הוא בן 18, בריא לחלוטין, סטטי אפילפסיית נעורים, ואני תומכת בכל דבר שיהפוך את זה לשווה בין שווים. שווה